שמע ישראל בשבילי זה המשפט שמזכיר לי מי אני, מזכיר לי שאני יהודי, מזכיר לי מי ההורים שלי ומזכיר לי לשמה התכנסנו. אז מבחינתי שמע ישראל זה הכל. ביום חמישי הקרוב, כ"ח באלול, 17 בספטמבר, בשעה 5, כולנו אומרים יחד שמע ישראל. משדר מיוחד בערוץ 20, את הרגע הזה אסור לפספס. חפשו בגוגל, שמע ישראל העולמי.